ושלום לכולם, ברוכות הבאות לעיניים על עזה, ההתכנסות היומית שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה. היום בעיניים על עזה נדבר עם עורכת הדין ריד קאסם, עורכת דין שמתמחה בייצוג עצורים, אסירים, שב"חים ולב"חים ותנאי כליאתם. היא תדבר על כל אלה ותסביר לנו מה זה, תוך התמקדות בסיפורו של דוקטור חוסאם אבו ספיה, מנהל בית החולים כמאל עדואן שבצפון הרצועה, העצור בישראל בתנאים קשים כבר חודשים ארוכים. ריד ראתה אותו לאחרונה, נכון? רק לפני יומיים. ביום חמישי, כן, כן. 28. ריד תדבר במשך 8 דקות, ואחר כך נשאיר זמן לדיון קצר. אני מזכירה שמי שרוצה לשאול שאלה מוזמנת לכתוב אותה בצ'אט, ואני אקריא אותה לריד. תודה רבה שהצטרפת אלינו, אנחנו איתך. שלום לכולם, עורכת דין ריד קאסם. אני מנסה עד כמה שיותר לעשות את הדברים מזורזים, מקווה לעמוד בזמן. טוב, אנחנו קודם כל נדבר בכללי על האסירים והעצירים מאז המלחמה. מאז המלחמה על עזה 7 לאוקטובר הוחזקו מעל 15,000 אסירים בתוך מתקני הכליאה בישראל, כולל בתי סוהר, בסיסי צבא ומחנות צבאיים. מעל 5,000 אסירים עזתים היו לב"חים שהוסווגו כלב"חים. מחציתם שוחררה בעסקה האחרונה שהתבצעה בפברואר 25. יתר האסירים מדובר על תושבי גדה מערבית, מזרח ירושלים, גם אזרחים ערבים בתוך הקו הירוק. לצערי הרב רוב התיקים של העצירים סווגו כמנהליים, צו עד 6 חודשי מאסר ורובם חודשו. כיום יש כמעט עד 3,010 עצורים נמצאים בכלא, כולל עזתים והשאר. רוב העצורים שנמצאים מתוך רצועת עזה הם מדובר על רופאים, אחים, אנשי צוות רפואי, עיתונאים, מורים, מרצים, סטודנטים. לצערי גם רובם לא הוגש נגדם כתבי אישום, מסווגים כלוחמים בלתי חוקיים. התחנה הראשונה של אסירים ועצירי עזה היא בשדה תימן, שם מתחילה כאילו התחנה הראשונה, ומשם הם מתפזרים לשאר וליתר המתקני כליאה. יש לנו בתי סוהר שהם קציעות, נפחא, רמון ועופר ופתח תקווה, ויש לנו בסיסי צבא שהם כמו בסיס עופר, ענתות, נפתלי. לצערי הרב רוב האסירים עד תחילת השנה 25 אפילו לא היו יודעים איפה הם נמצאים, איפה הם מוחזקים. כמו כן, אנחנו כעורכי דין התבקש ממנו כמה פעמים שאסור לנו למסור לאסיר איפה הוא נמצא, אפילו באיזה אזור, צפון, דרום, כל מיני. זה מחנה שדה תימן. מדובר על מלחמה, השמדת המעצר ואסירים שלא יודעים מה הגורל של בני משפחותם, וגם אסור לנו כעורכי דין להעביר להם את מקום שהייתם, ואסור להעביר כל נתון, כל מידע שקשור לחוץ או שהוא מחוץ לכותלי הכלא. הדיונים אפילו שלהם לא מתבצעים כ-VC, הם רק מדברים בשיחה טלפונית, מדברים עם המתרגם, מוסר להם שתקופת המאסר שלך הוארכה לתקופה לא ידועה, אפילו הם לא יודעים מה המקסימום של תוקף הצו, בטענה שהוא שייך לארגון טרור ושנמצא מידע מודיעיני עליו. וכאן מבהירה שאפילו העורך דין לא משתתף בדיון. מהו לוחם בלתי חוקי? לוחם בלתי חוקי הוא מונח לא רשמי מבחינת המשפט הבינלאומי ללוחם שאינו זכאי למעמד של שבוי מלחמה לפי אמנת ז'נבה השלישית, מכיוון שאינו משתייך לצבא סדיר או למילישיה שקיבלה על עצמה את דיני המלחמה. המונח נכנס לחקיקה הישראלית בשנת 2002 בחוק כליאתם של לוחמים בלתי חוקיים. חוק כליאתם של לוחמים בלתי חוקיים נחקק בישראל ב-2002, כמו שאמרתי. החוק שנחקק מגדיר לוחם בלתי חוקי כאדם שנטל חלק בפעולות איבה נגד מדינת ישראל, בין במישורין או בעקיפין, או נמנע עם כוח המבצע פעולות איבה נגד מדינת ישראל שלא מתקיימים לגביו התנאים המקנים מעמד של שבוי מלחמה במשפט הבינלאומי ההומניטרי כמפורט בסעיף 4 לאמנת ז'נבה השלישית.
החמישי של 1949. לגבי מצבו של דוקטור חוסאם אבו ספיה, הוא נעצר ב-27 לדצמבר 24, הוא היה מנהל בית חולים כמאל עדואן לשעבר, נרצח הבן שלו אברהים ב-26 לאוקטובר 24, היה בן 20, כמו כן הוא גם נפצע קשות ב-23 לנובמבר 24, לפני מעצרו בחודש כמעט. חוסאם אבו ספיה הוא נולד 1973, הוא בן 52, הוא רופא ילדים פלסטיני והיה מנהל בית חולים כמאל עדואן לשעבר ברצועת עזה. הוא דמות בולטת שם ברצועה, וגם הוא המוביל העיקרי של כל הצוות הרפואי שם והמספקים שירותים אנושיים ורפואיים לתושבי הרצועה. דוקטור חוסאם נעצר ב-27 לשנת 24, הוא נמנע מפגישת עורך דינו למשך חודשיים וחצי. התחנה שלו הייתה בבסיס שדה תימן, הוא שהה שם למשך שבועיים, לאחר מכן הוא הועבר לכלא עופר, שם הוא שהה בבידוד למשך 25 ימים, והוא נחקר מעל 10 פעמים, ורק לאחרי כמעט חודש וחצי הוא שהה עם יתר העצורים, שכעת מדובר ב-450 עצור שהם נמצאים בכלא עופר. ב-13 למרץ 25 הוא סווג כלוחם בלתי חוקי. הדיון שלו היה ב-25 למרץ, אני אישית לא הייתי בדיון שלו, אבל הוא היה שייך לבית משפט מחוזי בבאר שבע, ואני כאן מבהירה שגם באותו יום של הדיון הוא גם נחקר אחרי הדיון וגם נרבץ לו, הוא גם עבר למקרה של אלימות קשה. האישומים נגד דוקטור חוסאם אבו ספיה, לוחם בלתי חוקי, משך הצו הוא של 6 חודשים, אין כתב אישום, אין אישום ספציפי, יש תיק מודיעיני סודי עליו שאפילו אני כעורכת דינו אסור לי לעיין בו. אז המקרה שלו נפל תחת לוחם בלתי חוקי. אני ביקרתי או פגשתי אותו 8 פעמים. הביקור הראשון היה לי ב-6 למרץ 25, והביקור האחרון היה לפני כמה ימים ב-28 לאוגוסט 25. מה מצבו כעת? הוא איבד שליש משקלו, בעת מעצרו היה שוקל 100 קילו, היום המשקל שלו הוא פחות מ-70, הוא כעת נמצא בחדר 2 באגף 24, לצערי הוא ב-26 ליוני, או ב-24 סליחה ליוני, ביום האחרון של המלחמה בין איראן וישראל, אם אתם זוכרים בעת שגם תקפו את בית החולים בבאר שבע, נכנסו לחדר שלו והרביצו לו קשה והוכה בו באכזריות, וכיום הוא גם סובל ממחלת סקאפיאס. הוא נחשף לשמש רק פעם אחת בחודש למשך 30 דקות, הוא עדיין באותו ליבוש, באותו ביגוד מיום מעצרו עד עכשיו, הוא סובל מקצב לב לא סדיר, גם יש לו גם בעיות בראייה, סובל מלחץ דם גבוה, דופק לב לא סדיר, בעיות עיניים, ירד במשקלו הרבה, ויש לו 4 צלעות שהם נשברו במהלך החקירות, ועדיין הוא לא קיבל את הטיפול הנדרש. מה תנאי המעצר שלו? קשים ממש, רעב, התעללות, חיפושים, פשיטות, מדיניות חיפושים חשופים, חוסר טיפול רפואי הולם, קור או חום או לחות קיצוניים, החרמת מזרונים, אין כריות, חוסר בביגוד, אין סבון, אין שום דבר הומניטרי שנמצא בתוך הכלא. כאילו הוא עדיין שואל על בתי החולים, על הצוות הרפואי, מברר עבורם, והוא גם עדיין מתעקש וטוען שהוא לא ביצע שום פשע מלבד שהוא כאילו רצה רק להגן על המצפון, על האנושיות, על החולים, על הפצועים, ועשה את תפקידו כמנהל בית חולים, כרופא. כאילו פשעו היחיד שהוא סירב לפנות את בית חולים כמאל עדואן. התוצאה הייתה שהוא בסופו של דבר שילם את המחיר, שהיא חירותו וביטחונו, וגם איבד את הבן שלו,
וכל זה רק כי הוא רצה רק לשמור על התפקיד שלו בתור רופא ומנהל בית חולים. והמשפט האחרון שהוא מסר לי לפני כמה ימים, שהוא אמר שאני נכנסתי בשם האנושות ואני אצא מכאן בשם האנושות, ואני נחטפתי מתוך בית החולים, ואני נשאר באדמה שלנו, בארץ שלנו, אפילו אם אנחנו נאלצנו להגיש את השירות שלנו כרופאים מתוך אוהל. זה היה המשפט האחרון שלו. מצבו בכללי לא טוב כמו שאר ויתר האסירים והעצירים העזתים, וכאן אני מדגישה שבמיוחד בעת שאנחנו מדברים על לב"חים או אסירים עזתים, אנחנו מדברים על כאילו על החוויה הראשונה שלהם בתוך מתקני הכליאה. הם מצבם ממש כאילו ממש שונה מהמצב או מעמדם של שאר האסירים הפלסטינים שנמצאים בבתי הכלא. הם רובם הפעם הראשונה שלהם אפילו שהם נכנסים למדינת ישראל ונחשפים כל זה. ריד, תודה רבה מאוד על ההצגה המאירת עיניים וקשה הזאתי. יש לנו כבר כמה שאלות, אולי תסגרי את המצגת כדי שנוכל לראות אותך, אבל שואלת ליאור, היא אומרת תודה ריד על ההצגה המפורטת, שמענו על הקושי כבר בעבר, על הקושי לקבל ייצוג משפטי, את יכולה לספר איך התאפשר לך לייצג אותו, מה היה נדרש על מנת שיהיה לו ייצוג? אוקיי, קודם כל אני מבהירה בין שני דברים. רוב הלב"חים או האסירים של העזתים אין להם ייצוג משפטי בתוך הדיונים, וגם הדיונים הם ממש כאילו, לא יודעת עד כמה זה נכון להגיד שהם דיונים, הם אפילו לא VC, כאילו העצור עצמו אפילו לא משתתף בדיון, אין ראיות, אין זכות אפילו שהוא יקבל ייצוג הולם כמו שאר העצורים. ואני כעורכת דינו בעיקר לגבי תנאי כליאתו ומצבו הבריאותי בתוך בתי הכלא, אני רק יכולה להתערב אם הוא נחשף למקרה אלימות, או אם היכו בו, או הוא סובל ממחלות קשות. אני רק במצב הזה אני יכולה להתערב ולהגיש עתירות או כאילו אפנה לבג"ץ, אבל מבחינה משפטית לגבי מעמדו המשפטי כמעט לעורך דין אין מה לעשות. כאילו יש לנו היו בתקופה הזאת 5,000 עצורים עזתים, רובם לא קיבל ייצוג משפטי בתוך בתי המשפט. ריד, את יכולה כאילו הם לסגור את הוחרמו מהדבר הזה תחת טענה שהם לב"חים ויש חומר מודיעין עליהם, שגם אסור לעורך דין עצמו לעיין בחומר הזה או בתיק הזה. ריד, את יכולה לסגור רק את המצגת? שניות. ואני בינתיים, אני אשאל אותך שאלת המשך, שואלת ענת, האם יש עתירות הרלוונטיות לבג"ץ? האם אתם מתכוונים לעתור? בכללי היו לכל האסירים, לא רק לאבו ספיה, אבל אפילו הם, כלומר, בוא נגיד, נתמקד בעניין הסקאפיאס. בסקאפיאס הייתה החלטה של בג"ץ, אמרו שצריך שבשב"ס יבנה תוכנית שירפאו את כל האסירים שנחשפו למחלה הזאת, שיתנו להם לא יודעת, את כל התרופות המתאימות, ואפילו שב"ס לא עמד, כאילו לא עמד בהחלטת העליון, והוא טוען שהמצב טוב, אין רעב, אין מדיניות של רעב, למרות שרוב האסירים הם איבדו מעל שליש המשקל שלהם, ורובם סובלים ממחלות הרבה קשות, אבל לפי הטיפוס של בני גביר והמדיניות שלו, הוא רואה שהכל טוב, הכל יפה, למרות שגם מדובר מעל 76 אסירים שהם נהרגו או נרצחו בתוך בתי הכלא, אבל מבחינת שב"ס הכל טוב, הכל יפה, אין רעב, אין מחלות, הכל מצוין. הם מכחישים את הכל. יש פה הרבה שאלות על הפיקוח באמת, על השב"ס, בדיוק על מה שאת אומרת. שואלת יאלה, אם הצלב האדום מקבל אישור להיכנס? לא מקבל. או האם המצב שלו דומה למצב של העצורים האחרים, כן. או שהוא מיוחד? עוד שאלה, מה עם האגודה לזכויות האזרח? האם היא מתערבת? האם למישהו יש איזושהי דרך לפקח על השב"ס בעניין הזה?
אמרתי לך, היו הרבה בג"צים, הרבה עתירות שכאילו הרבה מוסדות, הרבה ארגונים ניסו להגיש דרך כאילו לעשות את העבודה שלהם, אבל לצערי הרב מבחינה פרקטית, מבחינה תוצאתית, לא קיבלנו שום דבר. ממש שום דבר, כי שב"ס לא מתחייב. הוא מבחינתו עושה את העבודה שלו כמו שצריך, ולא רואה שיש בעיה אפילו בתוך בתי הכלא. הוא רואה שהכל מצוין, וכנראה כי הוא כאילו מבחינתו, דוגמה כמו הצלב האדום, בגלל שהצלב האדום אסור לו להיכנס, כלומר לבקר את החטופים בתוך הרצועה, אז מבחינת בן גביר והשב"ס צריך שיהיה אותו מצב גם של האסירים הפלסטינים בתוך מתקני הכליאה. גם אסור לחברי כנסת לבקר אותם, גם אסור לצלב אדום, וגם אנחנו כעורכי דין, מדובר בעל 50 עורך דין שנמנעו מפגישת או מלהיכנס למתקני הכליאה, והם בכל ביקור מנסים לבטל את הביקור. يعني אשכרה ככה המצב. לאה שואלת, אז מה בעצם זה אומר שיש לו צו לחצי שנה, ממרץ? מה יקרה עוד מעט שזה יפקע? פשוט יאריכו? ב-13 לחודש, לספטמבר, אנחנו יכולים לדעת אם הם מאריכים לו את הצו עוד 6 חודשים, כן או לא. הבנתי. רע. שואלים אותנו לגבי, גם לגבי העניין הזה של הלב"ח, למה הוא מוגדר כלב"ח, אם תוכלי להסביר לנו את זה עוד פעם, וגם שאלת המשך, כמה מתוך הלב"חים בעצם נחטפו מתוך עזה? לגבי המספרים, יש לנו מעל 5,000 שנחטפו מתוך הרצועה. לגבי לב"ח, כי כרגע מדינת ישראל היא אינה, כאילו, אין לה זמן להתעסק עם כל אסיר ואסיר ולהגיש לו כתב אישום. גם אותו מצב לגבי יתר האסירים הפלסטינים כאן, גם בתוך הקו הירוק וגם בתוך הגדה המערבית, אז היא מסתפקת לסווג אותו כלב"ח. לב"ח שכל אדם שיש לה ספק שהוא עשה משהו שהוא אולי נגד מדינת ישראל בצורה ישירה או עקיפה, אז היא מסתפקת בדבר הזה. הוא דבר מאוד דומה למעצר מנהלי. הוא מעצר מנהלי, אבל בצורה יותר אלימה, יותר מנסים לשלול ממנו את כל הזכויות, וממש הם עד עכשיו, הם לא שמים את האסירים העזתים עם שאר האסירים. הם ממש נפרדים בבידוד, לא יכולים אפילו לפגוש אותם או לדבר איתם, וגם כל התנאי, גם הביקורים עבורם הם גם שונים מיתר העצורים. ריד, ממש עומד להסתיים לנו הזמן, אז רק עוד כמה שאלות לגבי מידע שיש לך. האם יש, שואל דוד, האם יש מקרים שיש האשמות קונקרטיות נגד לב"חים או אסירים, או שזה הכל... אולי 95% מהתיקים הם לב"חים. אולי 4%, 5% שהם הצליחו כאילו להגיש כתבי אישום, ומדובר רק על האנשים שהשתתפו ממש ב7 לאוקטובר, שיש להם כאילו, אבל לצערי הרב מדובר באזרחים, מדובר באנשים בצוות רפואי, ברופאים, יש לנו מעל 250 רופא שהם נעצרו. יש לנו רשימה, זאת אומרת, יש לכם רשימה אני- שכלוא היום, או שזה גם כן לא ידוע, יש אנשים... אני אישית היה לי 1,200 שם, שאני הצלחתי לאתר את מקום כליאתם וביקרתי מעל 150 מהם, אבל כל ארגון תלוי במה התפקיד שלו, כלומר הרופאים לזכויות אדם הם מתמקדים יותר במצב הרופאים והצוות הרפואי, וכן יש להם שמות מפורטות בכל הצוות הרפואי שנעצרו מתוך הרצועה. ריד, זמננו תם, וזה היה מאלף ומחריד ונורא הדברים שאת אמרת, אבל אני חושבת שאם יש משהו שאנחנו למדנו בכל הסדרה הזאת, זה כמה חשוב לדעת, כמה ידע חסר לנו, כמה אנחנו לא יודעים, וכמה חשוב שאנשים כמוך שיודעים קצת יותר, או הרבה יותר, יבואו ויחלקו איתנו את הידע שלהם. אז אנחנו מאוד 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 מודעות לך, גם על זה שהצגת וגם על העבודה שלך בכלל
עבודה סיזיפית וסליחה על ומתסכלת. הזירוז, כי אני רק חזרתי לפני יומיים ועדיין אני קצת היכה בבלבול, לא לא, הכל. זה היה מאיר עיניים ומעייף ומצער ומדכא, ואנחנו מודים לך מאוד מאוד. מחר בעיניים על עזה יהיה כאן קולגה שלנו מהפקולטה למשפטים באוניברסיטת חיפה, פרופסור איתמר מן, ממחברי הדוח של רופאים לזכויות אדם. הוא יסביר לנו למה זה ג'נוסייד ומה זה משנה שזה ג'נוסייד. תצטרפו אלינו מחר בשעה 2, כמו בכל יום. ריד, שוב, תודה רבה לך על بالعافية، תודה לכם، שוכרן. يعطيك العافية.